לאורח הראשון שלנו להיום, אחד הגיבורים של המלחמה הזו שהפך להיות מוכר בכל בית בישראל בזכות העבודה הקשה שהוא עושה למען ההסברה הישראלית בעולם. שנה טובה לאילון לוי. שנה טובה. אתה אומר, כן, מה שיתנו לנו ניקח אחרי השנה. רק יותר טוב מזה. אבל אני רוצה להתחיל בתודה. בתודה ענקית, כי אני לא בטוחה שאפילו אתה ידעת לפני שנה איזה יכולות יש לך, ואיזה אמביציה, ואיזה התכווננות, וכמה אתה יכול לסחוב על הכתפיים הצנומות שלך. אז קודם כל, תודה רבה לכן. תודה לך. זה באמת מחזק אותי, אני סופג המון רעל ושנאה ברשתות מכל התומכים של הפלסטינים. אז כשאנשים באים ואומרים תודה, קודם כל קטונתי בכלל להיות באותה מסגרת של גיבורים, אני לא גיבור, הגיבורים שלנו עכשיו נמצאים בחזית, אבל באמת מחזק אותי ונותן לי את הכוח להמשיך. אז לא, אני רוצה לשים פה רגע סימן שאלה סביב מה שאמרת. כי אני יודעת שהגעת, עשית עלייה לארץ מלונדון לפני 10 שנים בעקבות צוק איתן. ואני זוכרת שכבר בצוק איתן דיברנו וצעקנו בכל כך הרבה אולפנים. הסברה. יש פה עוד חזית. יש פה עוד חזית וקוראים לה חזית ההסברה. והנה עברו 10 שנים ולא נעשה הרבה. הסברה היא שדה קרב לכל דבר ועניין. אנחנו, זה ממד של המלחמה הזאת, כמו שיש את הממד הפיזי בשדה הקרב, הממד הכלכלי, יש גם את הממד ההסברתי. והוא חשוב מאוד, הוא חשוב לא כי אכפת לי אם מישהו באמצע שום מקום באוסטרליה או קנדה יאהב אותנו. אני לא מחפש את החיבה שלהם. אני צריך את התמיכה של המנהיגים שלהם, שהם יעמדו לצידנו ויתנו לנו את מה שאנחנו צריכים כדי לנצח במערכה, וכדי שהם יגבילו את היכולות של האויבים שלנו. לצערי, הגענו למקום שאפילו בנות הברית שלנו מנסות להגביל אותנו, ולמעשה לסבסד ולתמוך באויבים שלנו. מה לא הבנו בעצם בעשור הזה? הרי כמו שגלית אומרת, בצוק איתן כבר התחילו להדהד, אלו, זה עוד חזית. מה אנחנו כישראלים, זה אנחנו הישראלים, או שזה המנהיגים שלנו לא הבינו? יש משהו שכאילו ראינו שזה קליל, לא נורא. אז איך אתה אומר, אז מישהו בקנדה לא יאהב אותנו? אז אני חושב שזה גם וגם. אסור לנו לשחרר את המנהיגים מהאחריות באמת למחדל הזה, ששדה ההסברה הופקר. בתחילת המלחמה המדינה באמת בנתה יש מאין פס ייצור של דוברים שהתראינו בתקשורת, וכל זה התפורר וחבל, ולכן אנחנו נמצאים עכשיו בתחילת מבצע בלבנון, כאשר המערך הזה בעצם לא קיים. והם חייבים לעשות באחריות הזה. אבל אני חושב שאנחנו גם כעם קצת התפתנו לחשוב, טוב, כל העולם אנטישמים, הם סונים אותנו, לא משנה מה נגיד, תמיד, הרי למה הרגע הזה עם קיי ברלי עם הגבות הפך לוויראלי? כי כולם פתאום הרגישו, רגע, באמת לפעמים לא משנה מה נאמר, כל העולם יסנו אותנו. אם היא אומרת, אני אזכיר למי שלא זוכר, שהאם ישראל מוכנה לשחרר 3 אסירים פלסטינים על כל חטוף, אומר שאנחנו מעריכים פחות את החיים של פלסטינים, מה פתאום? לא, זה רק מראה את חוסר הידע שיש בחוץ. חוסר ידע, אבל זה נתן לאנשים תחושה. לפעמים לא משנה מה נעשה, תמיד עושים את הנורא. אבל זה לא נכון. ומה שאני למדתי ממאות הרעיונות תקשורת, גם בתפקיד, גם אחרי שסיימתי את התפקיד והקמתי את מטה הדוברות האזרחית, אנחנו כן יכולים לשנות דברים. והתומכים שלנו בעולם לא מבינים למה אנחנו לא מדברים בעד עצמנו. הייתי עכשיו במסע הסברה חובק עולם, באוסטרליה, בארצות הברית. נפגשתי עם חברי פרלמנט באוסטרליה. והם שואלים אותי, למה אתם לא מתראיינים בתקשורת? למה אתם מקשים עלינו להגן עליכם? תנו לנו את המידע, תנו לנו את הנתונים. כאילו אין כאן הבנה שאיפה שאנחנו לא נהיה, לא ייווצר וקום. ייכנסו לשם השקרים של הפלסטינים. חד משמעית, כי הצד השני לא נח. הם לרגע. מנהלים, לא לרגע. הם עשרות שנים כבר. בואו נסביר למה הסברה חשובה. איראן, המחבלים הפלסטינים, התומכים שלהם, רוצים להשמיד את ישראל. והם חושבים שיהיה הרבה יותר קל להשמיד אותנו. והם המונים. והם המונים. אם העולם משוכנע שישראל דינה להישמד. לכן הם מנסים לשכנע אנשים טובים, נורמטיביים, בארצות הברית, באנגליה, בקנדה, שישראל מבצעת רצח עם ומרעיבה ילדים, והיא קולוניאליסטית ולבנה ופשיסטית וכו'. כדי להביא אותם למקום שהם יגידו, למה לנו להגן על המדינה הזאת? למה לנו לתמוך בה? שאיראן יתקפו אותם, ובסדר, שילכו לעזאזל. ואסור לנו להגיע למצב כזה שאפילו בנות הברית שלנו אומרים, טוב, יאללה, מה אכפת לנו? כי הם גם מזיקים לביטחון של עצמם, כי אנחנו עומדים, אומרים, בצדק שאנחנו נלחמים פה בחזית, בחזית האנושות. הם לא נחים לרגע. יש פה קמפיין ממומן לנסות להשחיר את שמה הטוב של ישראל, גם ברגעי שלום, שקט, רגיעה, וגם בעיצומה של מלחמה. טוב, תראה, אילון, אתה רגיל לשבת ולעשות את מה שעושה עכשיו, להסביר אותנו הכי טוב שיש.
אנחנו רוצות קצת להכיר את, מה, את אילון, מה קרה לך בשנה המטורפת הזאת, ההזויה הזאת, הרי האמנת בכלל, הגעת בשביעי באוקטובר, ישבת, שמת את הלפטופ ואמרת, אני אילון לוי, מי שרוצה אני כאן להתראיין, זה כזה. זו באמת שנה הזויה, זאת אומרת, מי שמכיר את הסיפור, אני לפני השבעה באוקטובר בכלל הפגנתי בקפלן, אם הייתי עומד שם בשלט, והיית אומרת לי שאני בקרוב יהיה דובר מטעם הממשלה, הייתי שואל אותך למה מתי בחירות, כאילו זה לא היה מתקבל על הדעת. אבל קרה בשבעה באוקטובר מה שלא התקבל על הדעת, ואנחנו כולנו אמרנו, טוב, אכפת לנו רק מדבר אחד, ניצחון, אנחנו חייבים למוטט את החמאס, להחזיר את החטופים, שום דבר אחר, שום סכסוך פנימי, לא אכפת לנו כרגע. מה שקרה אחרי תחילת המלחמה, באמת הצבתי את המחשב בבית על הרימת ספרים בחדר האוכל ואמרתי, טוב, אני מוכן להתראיין בתקשורת בתור אזרח פרטי. תוך ימים ספורים התקשר אליי רותם סלע, מוציא לאור, לא הדוגמנית, אמר שהוא מקים חמ"ל אזרחי שיעשה הסברה בשיתוף פעולה עם, מערך ההסברה במשרד ראש הממשלה. שאל אותי אם אני רוצה להיכנס תחת הנוקה, אמרתי, בטח. הייתי בקפלן, אתה יודע, אני יודע, לא אכפת לי. אמרתי, יופי, גם לי לא אכפת, יאללה. ותוך שבוע ימים מצאתי את עצמי בג'קט בעניבה, מאחורי פודיום שכתוב משרד ראש הממשלה, מתראיין בתקשורת הבינלאומית. לגמרי תפנית לא צפויה. גם מצאת את עצמך עם מיליוני צפיות, ופתאום כל אדם ברחוב יודע מי אתה. הפכת לפנים מוכרות בישראל בן רגע. בוא נגיד שפעם ראשונה שעצרו אותי ברחוב, ביקשו סלפי עם גבות, היה רגע מאוד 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 מוזר. טוב, כמה זה מורכב להגן עלינו ככל שעובר הזמן, וככל שיש לנו יותר פוליטיקאים שלא יודעים לשתוק ולא מבינים את הטייטל המכובד שהם חלק מהממשלה, שהם שרים או שהם ח"כים, והאמירות שלהם מהדהדות עם כל, אתה יודע, זה יכול לבוא מכעס נורא גדול או לא משנה בכלל ממה, אבל שהם יכולים גם לגרום לנו לנזק הסברתי מטורף. יש לנו פה פוליטיקאים שעשו לנו נזק ברמה פלילית במישור ההסברתי. כשסגן יושב ראש הכנסת ניסים וטורי אומר, חייבים למחוק את עזה עלי אדמות, ושר בממשלה אומר, צריך להטיל פצצת אטום על עזה. מה זה דברי מזה? ספר לנו מה קורה בצד השני ששומעים אמרות כאלה. הם חושבים שהחלקנו מהפסים, הם לא מבינים מה קורה. כי הרי אנחנו באים ואומרים, המטרה שלנו זה לפגוע בחמאס, לא לפגוע בחפים מפשע, אנחנו רוצים שהם יתפנו כדי שהם לא ייפגעו, כי אנחנו מנסים למוטט את החמאס. באים שרים, חברי כנסת, עם כל מיני אמירות מטופשות כאלה ואחרות, ואנשים מתחילים לפקפק בעצם במה שאנחנו אומרים. ואני מצאתי את עצמי במקום מוזר. אתה בעצם מסביר אותם ואומר, רגע, אבל בכלל אין להם כוח לאנשים האלה? אני מוצא את עצמי במקום מוזר, שאני מתראה בתקשורת. שאתה לא מסכים. ואני נאלץ להגיד ששר כזה ואחר, לא, הוא לא מדבר בשם הממשלה, אני מדבר בשם הממשלה, כי אני נמצא שם במערך ההסברה, במשרד ראש הממשלה, ואני צריך להגן על העמדה של הממשלה, ולהגיד, השר הזה, אנחנו דמוקרטיה, הרבה שרים, הרבה דעות, לא משקפות את הדעה. אתה יודע, אבל מה למדנו בשנה הזאת? התחלת בזה שאמר אתה ידענו שיש הרבה מאוד אנטישמים, אבל לא ידענו עד כמה יש אנשים שהם אנטי-ציונים. כלומר, הם אלה שבאמת מסכימים לזה, יחד עם הפלסטינים, שמדינת ישראל היא לא שלנו, שאנחנו לא אמורים להיות פה. ידענו שיש הרבה אנטי-ציונים, הרבה אנטי-ישראלים. מה שמפחיד זה לגלות כמה זה באמת אנטישמי ביסודו. זאת אומרת, זה לא רק שנאה או טינה נגד ישראל. יש פה אידיאולוגיה שלמה שמחלקת את העולם ל... מדכאים ומדוכאים. והם שמים לא רק את ישראל בגלל הכיבוש, המצב בשטחים, היהודים. באופן כללי עולמי. באופן כללי עולמי, בתור המעמד המדכא. ומנסים לחלק את היהודים בארצות הברית ולהגיד להם, אם אתם עומדים לצד ישראל, אם אתם לא באים בעצם כחלק מברית המדוכאים, שזה מהחמאס ועד לכל הטרנסג'נדרים ביחד בתור ברית מדוכאים, אז אתם נגד החלשים, אתם נגד המדוכאים. יש פה אידיאולוגיה שלמה. הרי מה היסוד האנטישמיות? זה לא רק שנאה כלפי יהודים. זו אמינה של היהודים יש כוח, שהיהודים בעצם מסתתרים מאחורי כל הבעיות שבעולם, אם זה התחממות כדור הארץ, לבין בעיות עם בעלי חיים, או כל מיני דברים. ואם רק נזיז את היהודים... הכל יהיה אוטופי. כי הם בעצם בולמים את הגישה שלנו לעולם יותר טוב. זה מה שאנטישמי ביסודו ברגע הזה. אני אגיד לך, התחלנו תוכנית לכבוד ראש השנה, ורצינו להגיד שנה טובה. שנה טובה, תראה מה יצא. לא, זה חשוב בגלל שאנחנו מבינים עוד כמה עבודה יש לפנינו. המון עבודה. ואם אני אגיד באמת אמירה אחת של תקווה, ישראלים לא מבינים מה קרה בתפוצות בשנה האחרונה.
יהודים קוראים להם יהודי השבעה באוקטובר, שפתאום קיבלו סתירת לחי, בוקס בבטן, התעוררו ומתחילים להילחם עבור ישראל, עבור עם ישראל. זה חשוב. שהתחילו בכלל להבריח לפה נשקים וציוד מגן לחיילים בזמן המלחמה, שפתחו פנקס צ'קים, רק הפדרציות של ארצות הברית גייסו יותר מ-800 מיליון דולר לישראל. הם מבינים שיש פה קרב, יש פה התעוררות בתפוצות. נכון, יש פלג קטן שהם לא בעדנו, אבל רוב התפוצות קיבלו חיזוק, ועכשיו הם מבינים עד כמה אנחנו נמצאים באותו סירה, ועד כמה הגורל שלנו מחובר לגורל שלהם בתפוצות, והם מבינים שמשהו השתנה פה, ושעוד משהו כן. חייב להשתנה. ואנחנו זקוקים להם, הם זקוקים לנו, ושתהיה פה מדינה מתוקנת וטובה, אבל אנחנו זקוקים אחד לשני. ואנחנו, הישראלים, חייבים להבין כאן אנחנו זקוקים. טוב, אנחנו רוצות לסיים באווירה חיובית. אמרנו תקווה. הנה, אמרתי תקווה. אמרנו תקווה, יש עוד מעט אודישנים לכוכב, אתה יודע? לא. יש לנו קשרים באודישנים, אם תרצה. אודישן לרוקדים עם כוכבים היה לי כבר. לא, כי פשוט הגיע אלינו איזה קטע מעניין. בוא נראה ביחד. נסעלה, נדחוק אותך, אינשאלה, נחזיר אותך לאללה עם כל החיזבאללה. יאללה, יא נסעלה, תלך מפה, יזבאללה, נגזר כבר מלמעלה, כי זה הסוף שלך. בראש בימים האחרונים. אתה רוצה להגיש מועמדות לכוכב? לכוכב, יאללה. זה יהיה להיט אגב, במיוחד תקופה זו. יאללה, יא נסראללה. יאללה. שלחנו אותו לאללה. תודה רבה. תודה שבאת. תודה רבה. באת אלינו, ותודה על העשייה שלך, ושרק תמשיך, שתהיה שנה טובה, שקטה. תודה רבה. אמן, אמן, אמן. חג שמח.